וואי, איך אני מרגיש קל ראש. סוף סוף הורדתי את הרעמה הזאת, נפתחו הדברים, הצלחתי להגיע לספר. וגם הרימון לבש חג. ממש עבר טרנספורמציה. בדיוק מה שקרה לנו בשיעור תרגול תיאוריה האחרון, הוא פשוט עבר מהפך. אנחנו ישבנו והוצאנו אקורדים מכמה שירים ישראליים קלאסיים, ופתאום שמנו לב לאומנות ששם. אז אני מרים עכשיו כפפה שמזמן כבר הייתי צריך להרים, כי זה מה שרובכם רציתם, וזה שיעור ניתוח יצירה ככה אונליין, אינטרנטי, בשידור חי. אז עדיין יהיה בזה הרבה תרגול תיאוריה, בעיקר הוצאת אקורדים וכו', אבל באמת הדגש יהיה עכשיו על ככה הסתכלות על האומנות הגדולה שעושה את השירים הגדולים האלה, באמת גדולים. אז ימי חמישי אחרי הצהריים, ניתוח יצירות בשידור חי בזום, מוזמנים, לחוץ על הקישור, נתראה, ביי.